טוב, אז הנה התיאטרון. אנחנו עכשיו על הבמה, כניסת שחקנים. יאללה, יוצאים. תראו את העמודים האלה. בואו אלמוג, נלך לראות בית מרחץ. אתם הולכים על הבמה, אז תעשו כבוד לשחקנים. תגיד שלום לקהל, ביי ביי אלמוג, ביי ביי לקהל. ביי ביי לקהל. בוא. אתם לא תבינו. אתה רואה, ככה השחקנים היו יוצאים מהבמה. אתה רואה? ביי ביי במה. ביי ביי במה. זה אמיתי או זה נותן זמנים? הנה, זה ירידה לרחבה. זה ירידה לרחבה, ופה הייתה כניסה לבמה. איזה מדהים, זה ממש מרגש. מסמך, טוב. בטח היו פה גם טפים קטים איפשהו. מכאן זה מוביל לרחוב הראשי. תכף אנחנו נלך לשם. זה הרחוב הראשי. רחוב פלדיוס. טוב, בוא נלך לרחוב. זה כך יפה. הוא השאיר ככה, כאילו, כן, לא נגעו. כי מה שהחריב את כל המקום זה היה רעידת אדמה. אז הם עושים, אוי תסתכל. אתה רואה אלמוג? עכשיו בוא תראה ציור. אני רוצה עד לשם. בטח, בטח. תסתכלו. תראי ילדה עם חישוק. תראה אלמוג, ילדה עם חישוק. רואה? איזה יופי. היו פה חנויות. זה רחוב הראשי. כן. הנה, יש פה את הצילום. הנה, זה הרחוב. רחוב פלדיוס. רואים? שחזור משוער של רחוב פלדיוס. הנה, אנחנו נמצאים פה. אתה רואה אלמוג? הנה הרחוב. תראה את האנשים פה. אתה רואה? וזה הרחוב שאנחנו עומדים בו עכשיו. כן. ילד טוב. אתה רואה, הנה העמודים. אתה רואה את העמודים האלה? זה העמודים האלה. וואו, יואו. אתה רואה איזה יופי? כן.
זה המוים, אל תדרוך על הבוט. יאללה, בוא נלך ברחוב, בוא. תזיז לי פה בבקשה. בוא. אני רוצה. תלך לאיפה שאתה רוצה. בוא תראה, בוא. את יודעת מה זה למעלה? למעלה זה המושל המצרי. אני רוצה ככה פה. כל זה היה חנויות. כל זה חנויות. בואו תראו את הפסיפס. תראו את הפסיפס. איזה מימה. את רוצה לקנות משהו? רוצה לקנות משהו? חנויות? תראו את הפסיפס.